מה קורה חברים יקרים, כאן זיגזג זונג באולפן החם של זיגי, ואנחנו בעוד סרטון פורטנייט באטל רויאל בתוצרי זיגזג זונג. לפני שמתחיל הסרטון רציתי להודיע לכם על הגרלה על V-Bucks בשווי $200, קישור בתיאור, מוזמנים להירשם להגרלת תותחים. והיום בסרטון משחק מטורף ביותר, לאחר שהצופים אתגרו אותי להיכנס לסקואדים לבד אחרי הרבה זמן, נכנסתי והמשחק היה פשוט מטורף. בואו נגיע בסרטון הזה ל-2500 לייקים, אל תשכחו ללחוץ על הלייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי להישאר מותקנים לצפייה מעין התותחים. אוכל פטריות בלי אישור. איזה אנשים, אלוהים ישמור. אלוהים ישמור. מפה אנשים, יאללה. אנחנו בסקואדים, זאת אומרת שזה סקואד. מה יש מי לי סטרינס? אופה, הוא קופץ שם, מקפץ כאילו איזה משהו. יבוא, אני אדקור אותו. היה פה עוד מישהו, זה הבעיה, הנה יש פה עוד אנשים. Oh my god. Nimale. Deb.
חבל, אני סתם נותן לו לראות בי. נראה לי שהם שם, אבל לא נראה לי, לא. הם לא שם. אופה, הנה בן אדם אחד. זאת אומרת שהזון ירוס כל בנייה שנוגע בו? וואו. סוף סוף, זה הולך להיות טיל. גם לטורנירים זה הולך להיות טוב. איזה חפרנים שני אלה? די, הם לא מפסיקים חורר! דב. אין לי בניות? יש לי בניות אחרי קר. הרקתי אנשים, יש לי בניות. תראו, מסתכל על האישה, מה שקרה. הוא מסתכל עליי מקופף. רק רוצה לרצוח אותי, תסתכלו. אני לא יכול לפתוח את הארדו. וואי, הם צריכים לבוא לפה, אחים יקרים! יאללה, תגיעו, תגיעו, אני מחכה לכם, נשמות. אין טעם לזרוק את זה, כי זה לא מגיע לשם בכלל.
שיע אללה, הוא פגוע חול מניוקי. נראה. לא, לא מגיע. לא משנה, הם צריכים לבוא לפה בכל מקרה, כמה שהם לא ירצו, הם יהיו חייבים. חבר'ה, כל מי שפה מוזמן להירשם לערוץ ולתת בלייק, אוהב את כולכם. חייב לחכות להם, אין מה לעשות. הבן אדם מרחוק, אני לא יודע מה הוא עושה, נו, ברצינות כאילו. וואה, גם הוא פגוע עכשיו שלוש פעם. לא, אני מעדיף לרדת איתה.